אני זוכר איש גבוה שדיבר בקול רם ועם המון פאתוס ובשפה יפה, והרשים אותנו מאוד. הוא היה כל כך אוהב מה שהוא עושה. לפעמים אני פחדתי, אני אומר. התמימות היפה הזאת, את יודעת, האם הוא באמת יודע לתוך מה הוא נכנס? Il ne voyait pas du tout les dangers, il était inconscient et il me semblait que je devais le protéger aussi. אם לא היינו מבריחים אותו, שזה היה בסכנה, לא יודע אם מוות, אבל בהחלט מאסר לשנים ארוכות הוא היה נמק בבית הסוהר. בנמל התעופה בקזבלנקה נפגשים 3 סוכנים לשעבר שפעלו במרוקו בשליחות המוסד הישראלי. דיוויד ליטמן, שם צופן מורל, יהודי יליד אנגליה המתגורר בשוויץ, גד שחר, שכינויות ג'ורג' חבר קיבוץ רגבים, ופנחס קציר, שם צופן ז'ק המתגורר במעלות. בשלהי קיץ 2006 נסענו עם ה3 למרוקו כדי לשחזר את מבצע מורל, אחד ממבצעי המוסד הישראלי במרוקו. הגענו לכאורה קבוצת תיירים תמימה, 12 מטיילים ומדריך אחד הבקיא בנפלאותיה של מרוקו, אך אינו שותף לכוונות האמיתיות של הטיול. יצאנו לשחזר פעולת עלייה מחתרתית, הברחת ילדים יהודים ממרוקו לשוויץ ומשם לישראל. שוב, כמו בשנת 1961, שנת מבצע מורל, החששות והפחדים שהיו מנת חלקם של אנשי המוסד אז, כאילו לא נעלמו. סרט יהודי ישן מחזיר אותנו לשנות ה-60 המוקדמות ולסמטאות המלח, גטו היהודים בקזבלנקה. אני זוכר את עצמי מאוד רזה כזה, מאוד שחום. הלכתי ברחובות שם של קזבלנקה, של המלח. ואני זוכר את ריבי הרחוב, הריבים שהיו המרוקאים הערבים, היו רבים איתנו, והייתי חוטף שם הרבה. קהילת היהודים במרוקו, קהילה עתיקה, שראשיה בימי חורבן בית ראשון ושני, בניה, כמו בשאר מדינות ערב, הם במעמד דיני, נתיני חסות, ולא אזרחים שווי זכויות, נתונים לשוויונותיהם של השליטים המוסלמים, ברצותם יקלו, ברצותם יכבידו. כך ידעה הקהילה היהודית, פרעות ושגשוג, הצלחה כלכלית ויחס משפיל, אך תמיד עם התפילה לציון, לשנה הבאה בירושלים. הרצון להגיע לארץ ישראל הוא תמיד היה, אבא